אנחנו חוזרים למוסף מגש הכסף, תש"ח, תשע"ח, באחד הסיפורים הטראומטיים בתולדות צה"ל ובתולדות המדינה. לפני 50 שנה טבעה הצוללת הכי דקר על 69 אנשי הצוות שלה. כתב כל ישראל, ערן שורר בילה בספינה מאז יציאתה לדרך למשך 6 ימים. הוא ראיין את המפקדים ואת החיילים הפשוטים, את הרס"ר ואת הטבחים, והקלטת שלו היא עדות נדירה ואחרונה לחיים התוססים שהתנהלו בצוללת. במיזם מיוחד של כאן חדשות בדיגיטל ושל כאן רשת ב', אנחנו מביאים כאן את הקולות האלה וגם את התגובות המרגשות של משפחות אנשי הצוות על ההקלטות. כתבתם של אייל שחר וערן סיקורל. בתשעה בינואר 1968 יצאה צוללת הכי דקר אל יעדה בחיפה מנמל פורצמות שבדרום אנגליה לאחר מספר שנים של הכנות ואימונים. בתוך בטן הדקר 68 אנשי צוות ואחד. ערן שורר כתב כל ישראל שהוזמן לסקר את זינוקה אל הים. אני נמצא עכשיו בנמל פורצמות במעגן הצוללות. כאן נמצאות 3 צוללות. שתיים ישראליות, דקר והדולפין, והשלישית היא בריטית. הטמפרטורה קרובה מאוד לאפס. בעוד דקות אחדות יתחיל המסדר. כל אנשי הצי, גם הישראלי וגם הבריטי, לבושים במדי החורף החגיגי, מדי א', מיד בתום הטקס, אנחנו יוצאים עם דקר בכיוון נמל הבית. שורר איתם בלב ים 6 ימים. עד אשר רגנו בגיברלטר, שם ירד ובידו עוצר. הקלטה בת שעה של קולות אנשי דקר. הוא חזר ארצה ולאחר פחות משבועיים גילה מה עלה בגורלם. שורר לקח את ההקלטה שבידו וישב לכתוב יומן זיכרון שראה אור בספר. עכשיו, הקולות מדקר נחשפים במלואם. הוא היה ממש מדוקי, אבל שנשב ונעשה שיחה ארוכה על דקר או משהו, אי אפשר היה לעשות. כשאני כותב את הדברים האלה, אני בוכה ללא דמעות. דמויותיהם, דמויות חיות, עוברות לנגד עיניי זו אחר זו. כך גם השתדלתי להנציחם, חיים, פעילים, שמחים. אני מביט בהם. לאחדים פני ילד, אחרים גברים קשוחים, כאן אין הם לבושים מדהים ואין אני יכול להבחין ביניהם מי המפקד ומי הוא פיקודו, משפחה אחת גדולה של בני אדם שעיסוקם צלילה. שמאל חצי אחורה, שמאל חצי אחורה, שמאלי וחצי אחורה, ימין לעד קדימה, ימין לעד קדימה. את היציאה מהנמל מסמלת שריקת הרס"ר. יש לי תמונה מאיפה יצאה הדקר לדרכה האחרונה. אנחנו עמדנו על הסיפון של הדולפין, שחררנו לדקר את החבלים, נפנפנו להם בידיים והם יצאו לדרך. הדגל שלנו יורד פה, לא בסגל, הרים את הדגל! מי אמר לנו? למה אנחנו צריכים לדגל? את הדגל חזרה, איש לא אמר להרים אותו. הרים את הדגל! הוא היה אדם נחוש, הוא היה אדם כעסן גם, כאילו, היה, היה מתרתח מהר, אבל גם נרגע מהר. הוא אהב את החיים. בינתיים בחדר הקצינים מזמין אותי סגן המפקד בומי, עד שנתארגן קצת ונדאג לשיקון שלך. בומי, אני, כפי שאני רואה את האנשים כאן, וגם שומע את הוויכוחים, במה עוסקים האנשים? הם מחולקים למחלקות השונות, ועבודתם לרוב היא עבודה קשה ואפורה, כגון מכונאי. הבחור גמר בית ספר מקצועי, גמר קורס ארוך ומייגע, עבר 7 מדורי גיהנום, והנה הוא בא לצוללת. ואנחנו לוקחים בחור כזה, נותנים לו משמנת ביד ואומרים לו שמן. ואנחנו מסבירים וחוזרים ומסבירים לאיש שכל מה שאנחנו רוצים ממנו בזמן מלחמה, שימשיך לשמן באותה יעילות ובאותה שלוות נפש, גם בזמן שיש מלחמה סביב, גם בזמן שמתפוצצות צצת עומק סביב, גם בזמן שהמתח הוא רב. איך אתם צריכים לדבר על כך שהאנשים לא יבואו לידי תסכול? תראה, אני לא פסיכולוג גדול,
הלכנו לבר, ישבנו שנינו לבד. גיא היה איתנו, שיחק למרגלותינו, שיחק על השטיח, ושתינו עוד כוסית אחת ביחד. ליווה אותי לחבל והתחבקנו. חיבק את גיא, התחבקנו. וכל אחד הלך לכיוון אחר. בשנייה מסוימת, שנינו הסתובבנו. והיה מבט בעיניים, לא היה מילה אפילו. וזו הפעם האחרונה שראיתי אותו. חסר לי, חסר לי, חסר לי, חסר לי. אני חושב שמה שמייחד צוללת וכלי שיט בכלל, זה היותם צוות. יש אחד שהוא מעל כולם, אבל הוא מעל כולם כי יש מטרה מסוימת. לא בהכרח כי הוא יותר טוב, יותר חכם, יותר מנוסה, אלא כי צריך שיהיה מישהו כזה. מפקד הצוללת, יעקב רענן. מה קורה אם נפגע צולל כזה עמוק במים? אם הקרקעית עמוקה מאוד, הסיכויים הם קרובים לאפס. אם הקרקעית אינה עמוקה, הצוללת פוגעת בקרקעית, ואנשים מסוגלים להיחלץ מתוך צוללת שיושבת על קרקעית הים פגועה, מבלי שיש לה כל אפשרות לעלות. לעומת זאת, כאשר הצוללת שלך עלולה להתגלות, יכול לקרות מצב שאתם תהפכו למלכודת מוות בתוך מעמקי הים. צוללת שנתגלתה עדיין לא הופכת למלכודת מוות. צוללת היא כלי חזק וקשיח שמסוגל לסבול הרבה מאוד פגיעות, לתקן אותם ולהמשיך במלחמה. קודם כל הוא היה בן אדם, מנץ'. הוא היה מפקד קפדן, אבל נהדר. מה שאני למדתי ממנו שאחר כך אני הייתי מפקד, אם אתה מרגיש עם עצמך בטוח, תן להם לעשות. ראשי מסים מתבקשים לבוא אל החרטום לקבל את הארגזים, מראים לפתע הרמקול. תוך זמן קצר מתארגנת חלוקה מסועפת אך מאורגנת של המטען. בקבוקי משקה, וויסקי, קוניאק, שמפניה, סיגריות וכדומה. על החלוקה מפקח כמובן רס"ר הצוללת, ניסים כהן. אני זוכרת שהוא לקח אותי לצוללת ביום הולדת 4. והוא ככה שומר עליי, הוא מאחוריי ואני בינו לבין הסולם. וכשירדנו למטה, היה שם למטה איזשהו חייל, ישב על אחת המיטות. אני לא יודעת מי זה היה, אבל אבא שלי אמר לו, זאת הבת שלי סיגל ויש לה יום יום הולדת. אז הוא לקח גיטרה והוא ניגן לי היום יום הולדת. תגיד לי ניסים, בשביל מה צריך בעצם רס"ר בצוללת? וואי, בשביל מה צריך רס"ר בצוללת? בשביל הכל. כל החיים, כל היום יום, כל השגרה, כל הבלגן, כל הסדר, כל הדינים. רס"ר זה מין דרג לכל הדברים הקטנים. מה המיוחד לצוללת? קשה יותר להחזיק אותה, משמלות קשות יותר, אנשים יותר עייפים, עובדים יותר קשה, תנאי מחיה, תנאי המגורים. במה פונים אליך? אילו בעיות מעסיקות את האנשים? בדרך כלל משתדלים לא לפנות אליי בכלל, אני פונה אליהם. לא מבינים. אנשים חושבים, אומרים לי, 50 שנה עברו, תתגברי, מה קרה לך? מה קשה לך? במה מתבטאות הבעיות והדאגות של אנשי הצוות בזמן הצלילות? תן להם לישון והם הפי. ככה אין להם בעיות. עבודה קשה, תן להם לישון. נחמד. לתפוס שתיים, שלוש שינה, פנטסטי. לא זכרתי שהייתה לו ריש מתגלגלת. בחיל הים תמיד יצאו. כאילו פעם בשבוע ביום מיום ראשון עד יום רביעי, ואחר כך הוא בישר לי שהם יוצאים להביא צוללת חדשה. אז אמרתי לו, אני לא יוצאת לחול, כי הרבה נשים יצאו יחד עם הבעלים, אבל אני החלטתי שאני נשארת עם הילד שלי בבית. ולצערי הרב, כל הזמן הייתי כאילו בהיכון, לדעת מה נשמע, מה הולך, אז היה שולח גלויות אליי. אני יוצא לסייר ברחבי הצוללת, תחילה למטבחו של אתרי. שטחו של מטבח זה אינו עולה על מטר מרובע אחד. וכאן מתכנן אתרי את ארוחותיו, מבשלן, מחלקן למנות, שוטף את הכלים והסירים. אתה כבר הרבה שנים משמש כטבח בחיל הים? מאז שהגעתי. אגב, יש לך משפחה? יש לי משפחה, כן. איכן הם נמצאים? ראש העין. ויש לך ילדים? יש לי בן אחד. בן כמה? בן שנה וחודשיים. האם יש איזה מאכלים מיוחדים שהצוללת
מבקשים לך או רוצים, אתה יודע את זה? למשל פה באנגליה קשה לנו להשיג טחינה וחמוץ, מכיוון שקשה להשיג. מה הדברים המיוחדים שאתה מכין להם? צ'יפס, סטייקים, מנות ראשונות למיני מרקים. אתה מרוצה מעצם השירות בצוללת? אני מאוד מרוצה. אוכל זה דבר שהוא בצבא בכלל ובצוללת בפרט הוא דבר מאוד מהותי ומסתובבים סביבו. אנשים ניגשים אליי באופן יזום, כי אני לא מכיר אותם. מספרים על כמה אהבו את האוכל שהוא היה מכין להם, ומספרים כמה שמפקדי צוללות היו מבקשים שהוא יבוא דווקא אצלם. כי הוא היה כזה צנוע, מסור לעבודה, אוהב לעשות את מה שהחברים רצו. אחד הדברים המייחדים את אנשי צוות דקר לעומת צוותי צוללות אחרות הוא העובדה שעשו תקופה ממושכת באנגליה ללא זעזועים וללא חילופי אנשים. הבדידות והסביבה הזרה גרמו להידוק היחסים האישיים בינם לבין עצמם ולקדו אותם למשפחה אחת. עברנו שם תקופה נעימה ביותר, כי צולנים בעצם יותם בתוך איזה צינור ברזל ביחד לאורך תקופה, זה מייצר איזשהו גיבוש וחברותה. לקח לי זמן מה להקל את כל מה שקורה ומה שקרה, וזה כמובן נשאר איתי עד היום. זה לא דבר שאתה יכול למחוק אותו, להתעלם ממנו, אינני יודע מה. אמנון אהב את הארץ, הוא ידע כל פינה, כל חור בארץ הזו. הוא אהב את הים גם, שזה היה משהו. לפני שהם יצאו עוד מפורצמוס, הוא שלח הביתה מזוודה מלאה, בגדים שלא צריך ומתנות קטנות. את הגדולות הוא לקח איתו. הוא אהב להפתיע, ליצן החצר. אני פז אמנון. מה התפקידים שלכם? שנינו טכנאי מקם. כאן כארבעה אנשים מקלפים תפוחי אדמה. האם אתה מרוצה מהעבודה הזו של קלוף תפוחי אדמה בזמן צלילה? באמצע השיחה שלנו נכנס רסר הצוללת. אנחנו קוראים לו השטן. איך הרסר שלנו? איך הרסר? יאללה, בחור די טוב לפעמים. הרסר שלנו לא נכון, לא כל כך גרוע. הוא ככה בחור, קצת לפעמים עושה צרות, קצת לפעמים עושה טובות, הוא עומד על ידי, אני מוכרח להגיד הוא בחור טוב. כשנכנסנו לכיתה, אני סיפרתי שהצוללת נעלמה. וכל התלמידים ככה מסביב אמרו, אין לך מה לדאוג, הכל יהיה בסדר, היא תחזור. אחד מהילדים שלנו, שגם אביו נפטר, הוא הבטיח לי שבגיל 14 הצוללת תחזור. אז חיכיתי, מגיל 7 עד 14 חיכיתי שהיא תחזור. ובינתיים, מה שנקרא, אנחנו עושים, מעריכים את התוקף כל הזמן. שיר הצוללת אשר חובר על ידי רן שמעון, סרן, קצין המכונות של הצוללת דקר. גם המילים, גם המנגינה, תראי איתו. אני מאוד אוהב את השיר הזה, ומאוד קל לי להתחבר לאבא שלי דרך זה. שהוא כאילו באמת היה מישהו שהיה באמת מין בוהמיין כזה בנשמתו, שאהב לשתות ולעשות צחוקים ומוזיקה. ולהגיד את המילה בורדל בלי להתבייש. שמיים גלים וענן דקר בעומק בכוח איתן בקונטרולום בורדל וחושר שאול ומים זורמים מפליטה של אוסמול בקונטרולום בורדל וחושר שאול ומים זורמים מפליטה של אוסמול חיילי צבא ההגנה לישראל, מזועזעים וחדלי ישע, ניצבים אנו נוכח האסון אשר פקד את אחי דקר, על 69 בני אדם, אשר כל אחד עולם ומלואו. נרכין היום את דגלנו ונצדיע לזכרם של 69 ימאי אחי דקר. תהילים פרק סמך דת. מדהים? כמה זה מתאים לדקר. למנצח על שושנים לדוד, הושיעני אלוהים כי באו מים עד נפש, טבעתי בים מצולה ואין מעמד, באתי במעמקי מים ושיבולת שטפתני, יגעתי בקוראי, ניחר גרוני, קלו עיניי,
מייחל לאלוהים. מכאן ללוחמת מג"ב הדס מלכה, שנרצחה בידי מחבל בפיגוע משולב בירושלים בחודש יולי האחרון, ותמונתה בצבעי הסוואה הפכה לסמל של גל הטרור האחרון. בקיץ הקרוב תתגייס אחותה שקד לצהל, והיא מתעקשת להמשיך בדרכה של הדס ולהתנדב למגב. מסע עם אביה של הדס, דוד, בין המפגש עם חברותיה לשירות, לבין החששות מהגיוס של הבת הצעירה. הכתבה של שלי טפיירו. חייבת להשמיע את השיר, ו... כן. אמרה לנו, תשמע אבא, אנחנו עושים דבר חשוב, למעשה אנחנו מגינים בגופנו על ירושלים. אם אנחנו, זאת אומרת, מג"ב, לא נגן על ירושלים, לא תהיה לך מדינה. הדס מלכה עומדת כאן בעמדה מאחורינו, בכניסה לשער שכם, שהכוח שלה, שמונה ארבעה לוחמים, מקבל את הקריאה על כך שהיה פיגוע בסמוך לכאן, במערת צדקיהו, הם מתחילים לנוע. ואז מפתיע אותה מחבל מאחורה, דוקע אותה בצוואר ובגרון. לוחם אחר בצוות שלה מתנפל על אותו מחבל, קופץ עליו, שער הלוחמים מנטרלים אותו והורגים אותו. ישבנו בבית בסלון, ואבא באותו זמן היה בבית כנסת. כבר אנחנו רואים את השער, אני זוכרת את הכותרת, היה רשום... לוחמת מג"ב, בת 22, פצועה אנוש. אז מהר אמרתי לה, טוב, אני מנסה להתקשר להדס. התקשרתי, לא ענתה. כשאני נכנס הביתה, אז בדרך כלל נשאר את הפיוט שלום עליכם, מלאכי השלום, כדי לחבר את הילדות לשבת, להכניס את השבת. ונשאר את הפיוט, ואני רואה את גאולה. יושבת על המדרגות. אז פתאום אני שומעת את הדפיקות האלה, שיש את הדפיקות שהם מדברים עליהן. ואז מבטנו, מה שנקרא, הצטלבו, ודום שתיקה. הרמתי את הידיים כזה ככה, והלכתי לאחור, אמרתי להם, לא, אל תגידו לי, זה משהו כזה. מה שנקרא, וידום אהרון. הדס שירתה בתחילה בחיל הים. אחרי 8 חודשים התעקשה להתחיל הכל מההתחלה ולהתגייס לתפקיד משמעותי יותר כלוחמת במשמר הגבול. השבוע עשה אביה את המסלול לבסיס שממנו יצאה ולא שווה. שמח. הייתי רוצה לראות את הדס כאן. עם החיוך שלה. אנחנו עדיין לא מעכלים. לא מעכלים. הוא אבא בתוך הגן. טוב, תכנסי עכשיו לגן. כל הזמן הייתה בתנועה, מכיתה, ממש מרמה של גן, כיתה א' שהייתה שחיינת מצטיינת, בלעדינו הייתה הולכת נרשמת לקורסים, לשחייה וזה.
שסיפרתי לך שהיא הייתה משחקת כדורסל במרכז פרס לשלום. נכון. זה פרויקט שמשולב עם ערבים ויהודים. נכון. שאם לא נביא את השלום דרך הפוליטיקה, אז נצליח להביא אותו דרך הספורט. תראי, אנחנו... מהבית אנחנו אנשי שלום. אנחנו... כולם. אני לא מאמין שכאן מישהו לא רוצה שלום. אחד... אבל... גם על השלום צריך לדעת איך להביא את השלום. במשך דקות ארוכות יחלקו זיכרונות, האב לצד הלוחמים שהיו שם. כשישחזרו את הנורא מכל, האב לא יעמוד בכך. אני עדיף לקדם אירוע. תספר על הרגעים האלה. משמרת רגילה בירושלים. זה קשה. משמרת רגילה מתחילה, כאילו, הכי רגיל שש. פתאום שומעים צעקות בקשר, שומעים יריות. רביעה של הדס מגיעה אלינו. אתה רואה את הדס ברגעים האלה? כן, ברור, דיברנו. הדס בעיקרון היא הייתה סוגרת הכוח. מתחילים להתקדם, נותנים צעד ראשון, פתאום אנחנו שומעים את הדס מאחורה. איך שאנחנו שומעים את הכושר, אנחנו מסתובבים, ואנחנו רואים כבר את המחבל עליה. דוקר אותה וישר מאינסטינקט, כולם שולפים את האקדחים, כולם שמרימים כבר קנה, והדבר הראשון שעולה לי בראש זה לא לראות, שהיא בעצמה לא תיפגע. ואז אחרי שהוא דקר אותה, היה לוחם שהפריד את הדס מהמחבל, ביצענו את הירי, ואז כאילו ישר שנגמר הירי, היה לנו חובש בצוות שהוא ישר בא וטיפל בה והכל. הוא אמר לי דודו, זה פציעה חמורה. מה שאני זוכר זה שהיא שואלת כאילו מה קרה לי, מה עובר עליי, מה יש לי. המילה היחידה גם שהחובש גם אמר לה באותו רגע זה היה כאילו, הדס, הכל בסדר, אנחנו פה. וזהו. העלו אותה לאמבולנס וזאת היא הפעם האחרונה שראיתי אותה. כל הבנות היו ישנות והייתה נכנסת ככה, פותחת את הדלת, ותמיד עם חיוך וזכור, כאילו הייתה מהירה את כולם. לקחת הכל לטוב, אז זה באמת היה המשפט שלה. כל מה שהיה קורה לה, הייתה לוקחת את זה כמשהו טוב. מה הייתי, את מכירה את רוויה, נכון? רוויה בלו? אה? אז שמעת את השיר שהיא כתבה? שמיע לך טוב. בסדר, מה שלומך? מצוין, טוב להיות אותך. איך? מצוין. איך עזר? לפני שבועיים ממש. לא. אחרי שפשטו מדים ורגע לאחר הטיול הגדול, חברותיה של הדס לטירונות ולקורס המקי מגיעות לבית הוריה, יחד יחלקו אינספור רגעים וזיכרונות. תודה רבה, דודי. תודה רבה. איך היה בעוד? היה טוב. עכשיו הדס הייתה צריכה להיות בטיול הגדול, זה היה בדיוק הייתה צריכה. עכשיו היינו צריכים לדאוג לה שהיא בדרום אמריקה. כן. רוויה, איך היה בהימאליה? היה שם סוג של חתיכת ברזל עם מלא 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 מדבקות. ולא יודעת, זה הרגיש לי שכל ישראלי, או אפילו כל בן אדם שיעלה לה את הטרק הזה, יראה את התמונה של הדס שם. זאת הילדה של כולנו, זאת הגיבורה של כולנו. פניה של הדס הפכו מוכרות בלילה כמעט בכל בית בישראל,
והיו לסמל של גל הטרור האחרון, מעין שילוב מנצח של יופי, נעורים ותום, לצד עוצמה ונחישות. ברר שהתמונה מדברת, והיא פשוט העם בחר ברר בפשוטות החברתיות, בכל המקומות, וזה רץ. דוק, למה אתם עושים ילדיים? הרבה פעמים יוצא לי כשאני יושב פגישה עסקית והטלפון ככה, ואז המלצרית צעירה אומרת לי, מי זאתי בשבילך? אז אני אומר לה, הבת שלי. אז היא אומרת לי, תדע לך, בזכותה אני הולך להיות לוחמת. מתי את אמורה להתגייס? ביוני. ליליה קרוב? כן. זה אומר אוגוסט. כבר אוגוסט, כן. בתפר שבין יום הזיכרון שאותו יחוו לראשונה כמשפחה שכולה, לצד ההכנות להזכרה במלאת שנה לנפילת ביתם, בבית משפחת מלכה עומדת דילמה בלתי נתפסת של מציאות ישראלית מורכבת. תמיד היא אמרה לי שכן, את התגייסי למג"ב. היא תמיד אמרה שאנחנו דור ההמשך של החיות שלה. וכשקרה מה שקרה, אז חשבת לוותר על החלום הזה? אמרתי, טוב, עכשיו זה כאילו יותר להמשיך אותה. הסתכלתי על זה אחרת, כאילו הדברים משתנים. אני אמרתי לה, את יכולה להיות לוחמת גם ב-8200 על המקלדת, אבל היא מתעקשת ללכת ולהיות לוחמת קרבית. בעקבות מה, כל מה שקרה עם אחותי, המקרה, אז הילדים שעומדים להתגייס, הם צריכים חתימה, אישור של הסכמה של ההורים בעצם. ומה הלב שלך אומר? אני מבין את שקד מצד אחד, מצד שני, אני די מוטרד מהנושא הזה שהולך לשירות קרבי. שכן, יש גם פחד, אני מניחה. אין לי פחד. את יודעת, אחרי מה שקרה להדס, להתגייס למקום כמו מג"ב, שאתה באמת בחזית. אין לי פחד על עצמי. יש לי פחד על המשפחה. ואם את מוצבת בירושלים? בסדר. אני הולכת, אני רוצה את המשימה. אני אמרתי לה, אנחנו שילמנו כבר מחיר, ואנחנו לא מתכוונים לשלם עוד מחיר. עוד מאה נכנסת שבת המלכה, אך המלכה נופלת לבד על הרצפה. חומותיה של העיר, שקיעת חמה אדומה, אחותי היקרה, מתבוססת בדמה. תורי, תורי, זה לא
עד כאן מוסף מגש הכסף, תשח, תשע"ח. מחר, בשעה 11, תישמע ברחבי הארץ ספירה של 2 דקות, לאחריה יערכו טקסי זיכרון רשמיים בהר הרצל ובבתי הקברות הצבאיים ברחבי הארץ. בחזרה לאולפן במודיעין. תודה גאולה, תודה לכל צוות הפגזים שלנו. לפני סיום נבקש להתעדכן בנעשה בטקס הזיכרון הישראלי-פלסטיני שנערך בתל אביב. לירן חוג'יינוב כתבנו, המשטרה מפרידה בין המפגינים לבין המשתתפים. כן, נכון מאוד רומי. הטקס עצמו ממש מתחיל עכשיו, בפנים יש אלפים, אבל כאן מאחוריי עשרות מפגינים, פעילי ימין חלקם גם רעולי פנים, שכל השעה האחרונה מתעמתים עם כוחות המשטרה, כולל צועקים קריאות גזעניות, וגם לפני זמן קצר שרפו את דגל הרשות הפלסטינית. כרגע עוד אין עצורים כאן באירועים, אבל כל הזמן עימותים עם כוחות המשטרה לבין המפגינים. זה מה שקורה כאן בגני ישוע. בלוד אנחנו מדווחים על זיקוקי דינור שנורו בזמן הצפירה שהייתה בשעה 8. את זה כאמור המשטרה בודקת. בינתיים כאן בגני ישוע כל הזמן עימותים בין המפגינים לבין אותם כוחות ביטחון שנמצאים כאן, והטקס בינתיים התחיל. תודה רבה. תודה לירן. ולפני שעה קלה הרמטכ"ל גדי איזנקוט התייחס לאיומים מצפון במהלך נאומו בטקס הזיכרון בכותל המערבי. הנה קטע מדבריו. אויבינו מבקשים לבסס את כוחם מעבר לגבולות, למוטט את מרקם החיים הרגיש ולפגוע בריבונות המדינה. מול כל איום עומדים איתן חיילינו בחזית הלחימה והטכנולוגיה, ומוכיחים יחד כי על חומות הארץ ניצב צבא עוצמתי, צבא אוחז ביכולות חסרות תקדים ופועל למען מציאות של ביטחון ושגשוג. כעת לתחזית מזג האוויר למחר יום הזיכרון עם שרון וקסלר. שלום רומי, שלום גם לכם. עלייה בטמפרטורות הרגשה היום תימשך גם מחר. מחר יעשה חם מהרגיל עד שרבי לטקסים, זה לא טוב, אבל נכון למה שקורה עכשיו כשאנחנו יוצאים מהבית, זה דווקא בסדר. בערים אנחנו מדברים על 17 עד 21 מעלות, לאורך מישור חוף 16 מעלות, בצפון הנגב 15, באילת 24 מעלות. הרוחות מחר לא מאוד חזקות, צפוניות מערביות 15 עד 20 קילומטר בשעה. הבעיה הגדולה זה באמת הטמפרטורות שצפויות מחר בשעות הבוקר, ויהיה חם, חם מהרגיל עד שרבי. בערים אנחנו מדברים על 28-31 מעלות בירושלים בטקס המרכזי, לאורך מישור חוף 29 מעלות, וכל האזורים הדרומיים ממש ערב 36 מעלות, אילת אפילו 38 מעלות. אז מחר אנחנו על גבול השרב. יום חמישי, יום העצמאות, כבר ירידה בטמפרטורות, עדיין חם מהרגיל, אבל פחות חם ממה שצפוי לנו מחר. שישי, שבת, ראשון, חוזרים לטמפרטורות רגילות לעונה. עד כאן. תודה שרון. סיימנו. עכשיו שירים לזכרם. אירוע לזכרם של חללי מערכות ישראל ונפגעי פעולות האיבה במשכן הכנסת. שלום לכם.